שלום לכולם. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, השירה לאדוני, כי ראו גאה סוס ורוכבו רמה וים. שירת הים. השבת אומרים בפרשת השבוע את שירת הים, והשבת היא נקראת שבת שירה, על שם אותה שירה. וישנם מנהגים יפים בשבת שירה, המון המון מנהגים. אחד מהמנהגים זה להוסיף עוד שירות, לנגן את שירת הים בלחן מיוחד, בתוך פרשת השבוע בלחן מיוחד. אבל על שירת הים ישנה ביקורת, ולא סתם ביקורת, של המלאכים הקדושים. ביקשו מלאכי השרת לומר שירה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשה ידי טובים בים, ואתם אומרים שירה? למה לא? למה לא ניתן למלאכי השרת לומר שירה לבני ישראל? בפרשה שלנו אומרים שירה. למה להם רשות ניתנה לעם ישראל ולמלאכים לא? התשובה למעשה נעוצה שבני ישראל לא אמרו שירה על האסון של המצרים, אלא אמרו שירה על התשועה של עצמם, שהם ניצלו, כמו שנאמר, והיה לי לישועה. אבל המלאכים לא נשתעבדו במצרים. נמצא שכל השירה שלהם הייתה על אסון אחרים. ועל אחרים לא אומרים שירה, על אסון של אחרים. שיהיה לכולנו שבת שלום ומבורך.